שלום לכולם, נעים מאוד, ברוכים הבאים לכל הלומדים והלומדות של בית מדרש פתיחתא. אני אברהם רבינוביץ', שאני רגיל להיות מאחורי הקלעים של כל העניינים של בית המדרש, אז זה מאוד מרגש אותי להיות עכשיו ככה בפרונט ומול המצלמה. למי שלא מכיר ויודע, בעצם אני הקמתי ויסדתי את בית המדרש יחד עם מורתנו הגדולה חביבה ועם עוד שותפים וחברים, וזה הפעם הראשונה שלי שאני מתייצב אל מול המצלמה כדי גם לספר ולא רק לארגן, אז זה משמח באופן אישי, ועל אחת כמה וכמה שאני הולך לדבר על אחת הדמויות הכי מופלאות שקמו בעולם היהודי בכלל, ובטח בתוך ברסלב, ואני מקווה שעד סוף השיחה אתם תסכימו ותשתכנעו שרבי ישראל דוב אודסר הוא אחד מדמויות הפיליות של היהדות בת זמננו. אז תצטרפו אליי למסע הקצר הזה, בעקבות הבן אדם שבעיניי יותר מכל דמות אחרת מייצג את הסיפור של חסידות ברסלב, מחסידות קטנה, נרדפת ושולית, עד לאימפריה ותופעה חברתית חוצת מגזרים, ואני באמת רואה את רבי ישראל גם כדמות שיש לה תפקיד מאוד משמעותי במהפכה הזאת שעברה על חסידות ברסלב, אבל גם כדמות שבעיניי הסיפור האישי שלו מייצג את הסיפור הכללי של ברסלב, ואני מקווה שעד סוף השיחה הזאת אתם תסכימו איתי ותבינו למה אני אומר את מה שאני אומר. אז רבי ישראל דוב אודסר נולד בטבריה בסוף המאה ה-19, כלומר ב-1894, אולי 96, לא בדיוק ברור, זה באמת תקופה שיש פחות רישומים, אז יש כל מיני גרסאות לגבי מתי בדיוק הוא נולד, אבל הוא נולד בסוף המאה ה-19 בטבריה, בתקופת האימפריה העות'מאנית, אנחנו עדיין לפני שהבריטים בכלל מגיעים לארץ, והוא חי בקהילה חסידית, יש בעצם בטבריה קהילות חסידיות, שהמקור שלהם חוזר לעליית תלמידי המגיד ממזריץ', רבי אברהם מקליסק ומנחם מנדל מויטבסק, ובעצם גם המשפחה של רבי ישראל דוב אודסר מגיעה לשם, הם חסידי קרלין, שבעצם עולים, כאילו שנמצאים בדבריה כבר כמעט 100 שנה בתקופה הזאת, ובעצם רבי ישראל נולד למשפחה חסידית, חסידי קרלין, משפחה שחיה בעוני ודוחק מאוד מאוד גדול, אני חושב שזה לא היה יוצא דופן, היו הרבה משפחות, היה דוחק מאוד מאוד גדול, ותמיד רבי ישראל היה מתאר, וכשהיו מבקשים ממנו לספר את הסיפור חיים שלו, הוא היה אומר, מנעורי חנני השם יתברך, בנפש מתגעגעת להתקרב להשם יתברך. כבר מגיל צעיר רבי ישראל מאוד מאוד היה מחובר ומאוד מאוד אהב ללמוד ומאוד מאוד אהב להתפלל, ולמרות העוני והקושי והמצוקה הוא מתאר את החיים שלו, את הילדות שלו, כילדות שמלאה בחיפוש וברצון והשתוקקות להתקרב לקדוש ברוך הוא ולעבודת השם, ויש כמה, אני אספר כמה אנקדוטות קטנות בתוך הדבר הזה, הוא מספר בקרלין, אני לא יודע מי מכיר או לא, אבל אם יצא לכם פעם לשמוע חסידי קרלין מתפללים, העניין שלהם זה כל עצמותיי תאמרנה, כלומר להתפלל מכל הלב, והם צועקים ממש חזק, אני גדלתי בגבעת זאב, ויש שם את החסידות, האדמו"ר קרלין גר שם, התפילה שם זה משהו מאוד עוצמתי, אז הם ממש צועקים בכל הכוח, ורבי ישראל מתאר שהוא היה קטן, הוא היה צועק ממש עד שהיה יוצא לו הכל, הוא היה יוצא צרוד מהתפילות, והיה שם איזשהו יהודי מבוגר, איזשהו רב שראה אותו, וכל כך התרשם מהתפילות שלו, שהוא היה שם לו מטבע קטן, ככה בתוך הסידור כל פעם, ורבי ישראל היה לוקח את הכסף הזה, ולמרות שהמשפחה שלו הייתה בדוחק ובעוני גדול, הוא היה הולך ושם אותו לצדקה. כשהוא קצת גדל, היה לו ממש רצון להתפלל, ולהרחיב את המעגל של התפילה שלו, להרחיב את הזמן עבודת השם שלו, שהוא אסף את הכסף הזה, שהוא היה מקבל מאותו הרב שנתן לו, וכשאימא שלו פעם הייתה צריכה לצאת לנסיעה, הוא נתן לה את הכסף כדי לקנות לסידור כלבו, איזשהו סידור עם המון תפילות, כולל תיקון חצות. הוא אומר שכבר זה היה בגיל 7-8, משהו כזה, שהוא כבר התחיל להגיד תיקון חצות, והוא קרא שם שצריך גם לצום בערבי ראש חודש ובשנים חמישי, והוא היה מתחיל לצום, והוא אפילו מתאר שאימא שלו גילתה שהוא צם, למרות שבקושי היה להם אוכל בבית, אז היא הייתה מתחננת ואומרת לו שבבקשה שלא יצום, שיצום רק בערב ראש חודש, זה חשוב העניין הזה של הצום, כי אנחנו עוד מעט נגיע לזה באחד הסיפורים המכוננים על רבי ישראל, אני אקרא לו מעכשיו סבא ישראל, סתם כי זה יותר פשוט, וגם יש בזה משהו קצת יותר לבבי, שמייצג יותר את הדמות הזאת, ובעצם סבא ישראל כבר מגיל קטן עוסק בתפילה, בהתבודדות, אבל הוא מרגיש שמשהו חסר לו, הוא מרגיש שהוא מחפש, שיש לו חיפוש מאוד מאוד עמוק, אבל הוא לא מצליח למצוא מענה שיספק את הצרכים הרוחניים הגבוהים שלו, עד שיום אחד הוא נמצא בישיבה, הוא לומד בישיבה ליד קבר רבי מאיר בעל הנס בטבריה, ויום אחד הוא מוצא בגניזה, הוא רואה ליד הגניזה, ליד הפח השפע,
איזשהו ספר מקומט, בלי כריכה, הוא ככה מרים את זה כדי להכניס את זה לתוך הגניזה, והוא מתחיל להלעל, והנפש שלו נקשרת במה שהוא קורא שם, הוא ממש מתלהב ומתרגש מהדברים שהוא קורא בספר, שהוא מתחיל לקרוא בזה. הספר הזה, ספר שקוראים לו ספר השתפכות הנפש, ספר שכתב אחד מחסידי ברסלב, רב אלתר טפליקר, דמות מאוד מעניינת וייחודית של עצמה, שמבוססת על התורות של רבי נחמן ושל רבי נתן, לגבי תפילה והתבודדות וקשר ישיר עם הקדוש ברוך הוא, ורבי ישראל מתאר את זה כממש איזושהי מהפכה בעולם הדתי שלו. פתאום הוא מגלה שאפשר לדבר עם הקדוש ברוך הוא בשפה שלך, בלשון שלך, והוא יוצא לשדות, והוא מתבודד, והוא מתפלל, והוא עושה ככה בעבודת השם. יום אחד הוא נמצא בישיבה והוא קורא את הספר, ופתאום מישהו רואה אותו קורא את הספר הזה, והוא חוטף לו את זה מיד ואומר לו, מה אתה קורא ברסלב? אתה לא יודע שאסור לקרוא ברסלב, זה ספרים אסורים, והוא לוקח לו את הספר והוא זורק אותו, ורבי ישראל מאוד מאוד עצוב. הוא אומר, הייתי מאוד מאוד עצוב, אבל זאת הפעם הראשונה ששמעתי שיש דבר כזה שקוראים לו ברסלב בעולם. והוא נורא, הוא היה נורא עצוב, כי לקחו לו את הספר, אבל הוא אומר שגיליתי שיש דבר כזה שקוראים לו ברסלב, כי לפני זה הוא לא ידע, הוא מצא את הספר, הוא לא ידע למי זה שייך, לא הייתה כריכה, לא כתוב מי המחבר, אבל הוא גילה שיש דבר כזה בעולם שקוראים לו ברסלב, ובעצם מאז מתחיל החיפוש שלו, שרבי ישראל אחרי הדבר הזה, החסידות הזאת, התורה הזאת שקוראים לה ברסלב, ורבי ישראל מתאר שהוא בכה והתפלל, והוא נורא נורא רצה להיות ברסלבר, ואז קורה עוד אירוע מאוד מאוד גדול ומכונן. בעצם בשנת 1913 בערך, מגיע לטבריה יהודי מאוד מאוד מיוחד, בשם רבי ישראל קרדונר, השם האמיתי שלו זה רבי ישראל הלפרין, הוא פשוט מגיע מקרדון, מאזור גליציה, שהוא גם אחת הדמויות הכי מופלאות בברסלב, אחת הדמויות הפחות מוכרות, יהודי שגם לא גדל בתוך ברסלב, אותו סיפור מאוד דומה, מוצא איזשהו ספר של ברסלב איפשהו, ישר נקשר, נדלק לדבר הזה, ומחליט לצאת במסע ולחפש, ובעצם רבי ישראל קרדונר הופך להיות אחת הדמויות שמייסדות את ברסלב בארץ ישראל, גם בירושלים, הוא היהודי שמקים את המניין של ברסלב בירושלים, אחר כך הוא עובר לצפת למירון, רוב הזמן שלו הוא נמצא במירון בקבר רבי שמעון, עוסק שם בתפילה, בהתבודדות, הוא מגייס כסף, והוא מתעסק הרבה בניסיון להפיץ את הספרים של ברסלב, ובעצם הוא נמצא במירון ושם הוא מרגיש חולה והוא מחליט לנסוע לטבריה כדי להרגיש יותר טוב, וכשהוא מגיע לטבריה הוא פוגש מישהו, שואל אותו איפה אפשר לקנות לחם, ובאותה תקופה המשפחה של רבי ישראל מתפרנסת מהכנת לחם, זאת הפרנסה שלהם, כמו שאמרתי, הם חיים בדוחק מאוד מאוד גדול, לא ציינתי גם שאבא של רבי ישראל, אבא של סבא ישראל, הוא עיוור, מה שמקשה על ענייני הפרנסה, ובעצם רבי ישראל קרדונר מגיע להם לבקש לחם, וכשסבא ישראל רואה אותו, הוא מתאר, ראיתי מלאך אלוהים, לא הבנתי מי זה הבן אדם הזה, וכשנתנו לו את הלחם, אמרתי לו, בבקשה בוא תאכל אצלנו בבית, למרות שהבית שלהם היה קטן, למרות שהוא אמר, הייתי בטוח שאבא שלי יכעס עליי, שאני מזמין מישהו לאכול בבית שלנו, שאין לנו כלום בבית לתת לו, ושאין לנו בכלל מקום, והוא אומר שראיתי אותו מברך, והרגשתי שהוא ממש מדבר עם הקדוש ברוך הוא, הוא כל כך התלהב מרבי ישראל, והוא בא אליו בלחישה, אחרי דקה שהוא פגש אותו, והוא אומר לו, הקדוש ברוך הוא שלח אותך אליי, אחר כך הוא באמת מבין שרבי ישראל הוא ברסלבר, הוא כל כך מתלהב, ובעצם באותה תקופה נוצר קשר מאוד מאוד חזק מרבי ישראל דוב אודסר, לרבי ישראל קרדונר, שרבי ישראל דוב אודסר כל כך חיפש מישהו מברסלב, מישהו שהכניס אותו לתוך העולם הזה, מישהו שלמד אותו תורה, הוא מספר שבאותו הלילה הוא הלך עם רבי ישראל לבית מדרש, שהם למדו שם ביחד את תורה זין תניין, התורה של רבי נחמן בליקוטי מוהר"ן שמדבר על המנהיג, על הצדיק, ובעצם מאותו הרגע רבי ישראל דוב אודסר נקשר בנפשו של רבי ישראל קרדונר, והדבר הזה הוא מאוד מאוד משמעותי. אנחנו נחזור עוד קצת בסוף, אני ככה אתאר לכם את הסיפור חיים, ואז קצת נפתח כמה נקודות ונדבר עליהם קצת יותר לעומק, אבל בעצם אחד הדברים שמאוד מאוד חזק ומאוד חוזר בשיחות ובדיבורים של רבי ישראל דוב אודסר, שהוא אומר, אני ראיתי את רבי ישראל קרדונר, כאילו מפה אי אפשר לעבוד עליי. קצת כמו הסיפור של היין ההונגרי, של רבי נחמן, שמי שתואם יין הונגרי, אי אפשר כבר לעבוד עליו עם יין אחר. הוא אומר, אני ראיתי מה רבי נחמן יודע לעשות מבשר ודם. אני ראיתי מה זה רבי ישראל קרדונר, ראיתי בן אדם שהוא לא מהעולם הזה, ובאמת יש כל מיני סיפורים שהוא מתאר איך הוא ראה את רבי ישראל מתפלל, ואיך הוא ראה אותו עושה את זה, ושזה פשוט שינה לו את החיים, כי כמו שאמרנו, יש פה ילד שמאז שהוא קטן, יש לו נפש מתגעגעת לשם יתברך, ופתאום הוא פוגש מישהו שהוא אומר, הנה, זה מה שחיפשתי,
זה הדבר האמיתי, לא כל הדברים שראיתי עד עכשיו, ושוב, אני מזכיר לכם שהוא חי בזיבה חסידית, יש שם חסידי סלונים, יש שם חסידי קרלין, אבל כשהוא פוגש את רבי ישראל קרדונר, באמת משהו משתנה, ואני אגיד עוד פעם במאמר מוסגר, ככה רבי ישראל קרדונר, רבי ישראל קרדונר, עוד פעם, זה מהתיאור של סבא ישראל, שבעצם אומר שגם המתנגדים הכי גדולים לחסידות, וגם המתנגדים הכי גדולים לחסידות ברסלב, העריכו את רבי ישראל קרדונר, כי הוא היה כזה יהודי צדיק, הוא היה כזה בן אדם טוב, שזה השפיע אפילו על האנשים שהיו הכי מתנגדים לברסלב, ועוד משהו שאני אגיד גם, איזושהי אנקדוטה רבי ישראל קרדונר, זה שיש איזשהו דיבור בקרב חסידי ברסלב, שהכירו אותו, שמעו שגם אם רבי ישראל קרדונר היה חי בתקופה של רבי נחמן מברסלב, עדיין הוא היה נחשב עילוי וצדיק גדול. אז זה, אבל על אף הסיפור הרומנטי שסיפרתי עד עכשיו, המציאות הייתה מאוד מאוד לא פשוטה. רבי ישראל אודסר היה מאורס באותה תקופה שהוא פוגש את רבי ישראל קרדונר, ובעצם החותן שלו ששומע שהוא מתקרב לחסידות ברסלב רוצה לבטל את החתונה, יש אפילו תיאור של סבא ישראל שהוא אומר שהחותן שלו ניסה לרצוח את רבי ישראל קרדונר מרוב שהוא כעס עליו שהוא הופך את החותן שלו להיות חסיד ברסלב. כמו שאמרתי, אם יש דמות שמייצגת את המעבר מחסידות ברסלב של פעם מהיום, זה באמת רבי ישראל, והנקודת התחלה של זה שברסלב באותה תקופה, בתקופה של ראשית המאה ה-20, 1913 אנחנו עכשיו פלוס מינוס, זה חסידות נרדפת, מי שהופך להיות חסיד ברסלב זה דבר בזוי, הדבר הזה ממשיך רק עוד שנים, והדבר הזה קיים גם באירופה, נכון שזה משתנה, יש מקומות שיש יחס יותר סלחני, תלוי אם זה עוזר חסידי או לא, לא ניכנס את כל הדקויות, אבל בעצם רבי ישראל הופך להיות חסיד ברסלב, לא כי זה רומנטי וזה מגניב וכי זה טרנד, אלא להפך, הוא ממש ממש משלם על זה מחיר אישי כבד, הוא סופג המון המון בזיונות. יש איזשהו סיפור שאשתו מספרת, שאחרי שהם התחתנו, בסוף החתונה כן יצאה אל הפועל, הם כן התחתנו בסוף, אבל היא מספרת שהיא ראתה איך רבי ישראל הולך ברחוב וזורקים עליו קליפות, וזורקים עליו כל מיני דברים מגילים וכל מיני זבל, והיא ראתה את זה והיא אמרה, אם הבן אדם כל כך דבוק במה שהוא מאמין, אז קודם כל היא גם כזה הרגישה שהיא מחויבת וזה, וזה גרם לה להעריך אותו יותר, אבל זאת המציאות שהייתה פעם, להיות חסיד ברסלב היה הדבר הכי מזה, אבל רבי ישראל דוב אודסר, כמו שאמרנו, הוא מחפש, משהו עמוק, הוא מחפש משהו אמיתי, והוא כל כך מתרגש שהוא מוצא שהוא לא מוכן לעזוב את זה, אפילו למרות כל הביזיונות וכל מה שהוא עובר. בעצם 5 שנים רבי ישראל דוב אודסר ורבי ישראל קרדונר נמצאים ביחד, באופן יומיומי, הם נמצאים במירון, הם מתפללים, עובדים את השם ביחד, הם עוסקים המון המון בלימוד של תורת חסידות ברסלב בהפצה של הספרים, והם נמצאים ביחד, ורבי ישראל קרדונר נפטר בשנת 1918, קצת אחרי מלחמת העולם, פרוט מלחמת העולם הראשונה, והכניסה של הבריטים למדינה, ובעצם רבי ישראל אודסר, זה שבר מאוד גדול עבורו, הוא ממשיך, והוא נמצא בטבריה, לומד גם, ממשיך ללמוד בישיבת רבי מאיר בעל הנס, ועוד פעם, רק כדי לסבר את האוזן, הישיבה הזאת, בגלל שהוא חסיד ברסלב, נותנת לו 10% ממה שהיא נותנת לקצבה, ליתר התלמידים שנמצאים בישיבה, כולם מקבלים נהיה לי 20 לירות, והוא מקבל רק 2 לירות, בגלל שהוא חסיד ברסלב, וכמו שציינתי, מדובר בתקופה שהיה דוחק מאוד גדול, בכלל במדינת ישראל, בטח באזורים הדתיים והחרדים של מדינת ישראל, ורבי ישראל מאוד מאוד סובל מזה, אבל הוא לא מוכן לעזוב, הוא לא מוכן לשחרר, ובעצם אז קורה האירוע המכונן השני, שזה בעצם האירוע שבשלב מאוד מאוחר יותר הופך להיות הסמל או הדגל או מה שמפרסם את רבי ישראל דוב אודסר, וזה שבי"ז בתמוז שנת 1922 קורה לרבי ישראל אירוע שהוא מאוד מאוד קשה אבל מאוד מאוד מכונן עבורו. כמו שאמרנו, כבר מגיל קטן רבי ישראל נוהג בפרקטיקות של צומות וטעניות, ובעצם י"ז בתמוז, אחד מ5 הצומות שקבעו חז"ל, ככה רבי ישראל לפנות בוקר, אחרי שהוא קם לתיקון חצות, כמו חסיד ברסלב וזה, ובעצם לפני התפילה הוא מרגיש שהוא חולה, הוא מרגיש שהוא לא יכול, והוא בעצם אוכל משהו ושובר את הצום.
הדבר הזה מאוד מאוד קשה לרבי ישראל, שבעצם כיהודי שמקפיד על קלה כבחמורה ואפילו מעבר, ועוסק כל היום בתפילה ועבודת השם, פתאום לא לצום באחד מחמשת הצומות. הדבר הזה מהווה איזושהי נקודת שבר מאוד גדולה עבורו, והוא מתאר שהוא נפל לדיכאון מאוד מאוד גדול. הוא ישב שם וזהו, אמר כל התלמידים בישיבה, אמרו הנה הברסלב השתגע, אמרנו לך שאתה משוגע, אתם הברסלבים משוגעים. והוא אומר שלא רק שכאב לו על עצמו, כאב לו על החילול של השם של ברסלב שהוא עושה בעצם. ואחרי כמה ימים שהוא נמצא בדיכאון, שהוא לא מצליח ללמוד, שהוא לא מצליח להתפלל, שהוא ממש ממש עצוב, הוא מחליט ללכת לחדר שלו, לנסות ללמוד משהו שיחיה את נפשו. הוא פותח את אחד הספרים שנמצא בארון שלו, ובעצם מתוך הספר נופל פתק. ועל הפתק כתוב הקטע הבא, יכול להיות שתזהו חלקים ממנו, כתוב: מאוד היה קשה לי לרדת אליך תלמידי היקר, להגיד לך כי נהניתי מאוד מעבודתך, ועליך אמרת, מן פייר וולטלס ביז, משיח ויתקומת, שזה אומר, האש שלי, עליך אמרתי, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, זה משפט שאמר רבי נחמן מברסלב, חזק ואמץ בעבודתך, נחמן מאומן, ובזה גלה לך סוד, והוא מלא וגדיש מקו לקו פצפציה, ובחיזוק עבודת אבינו וסימן י"ז ותמוז יאמרו שאינך מתענה. הפתק הקטן הזה שמגיע על חתיכת נייר שנופל לרבי ישראל מהספר, הוא מסתכל על זה והוא קולט מה הוא רואה. רבי נחמן מברסלב בכבודו בעצמו כותב לרבי ישראל פתק שבו הוא רוצה לחזק אותו ולעורר את רוחו, וגם הוא מגלה לו עוד כמה דברים, והדבר הזה גורם לרבי ישראל לשמחה מאוד מאוד גדולה. הוא יוצא בשירה וריקודים, והוא אומר, אם עד עכשיו הם ראו אותי בדיכאון, אמרו, אין, החסידי ברסלב האלה משתגעים, הוא אומר, הנה עכשיו, הנה הוכחה שהוא משוגע. הוא אמר שהוא רקד שם משמחה במשך כל הלילה. אנחנו עוד מעט, בהמשך של השיחה, אנחנו נתעכב קצת על העניין של הפתק. אני רק אגיד שכבר כשהפתק הזה יוצא, וכבר שזה, אז מתחילות לרוץ שמועות לגבי יהודי בשם רבי יואל אשכנזי. רבי יואל אשכנזי זה איזשהו חסיד קרלין, אם אני לא טועה, שגם הוא לומד בישיבה הזאת, ואומרים שהוא היה קצת שובב, קצת ליצן, והוא זה שכתב את הפתק. אבל אנחנו נגיע עוד מעט לסיפור של הפתק, ואנחנו קצת אולי נתעכב על השאלה הזאת. אז אני אומר שכבר מאז שהפתק מתגלה, כבר יש שמות ויש שמועות ויש דמות ספציפית שקושרים אליה את הסיפור הזה. אבל זה לא ממש מעניין את הסבא, הסבא מקבל מזה התחזקות מאוד מאוד גדולה, ובעצם שומר על הפתק בסוד. הפתק נשמר בסוד, רבי ישראל מגלה את זה לדמויות מאוד מאוד ספציפיות, לכמה אנשים סביבו. הוא לא מספר, גם כי הוא לא רוצה שיחשבו שהוא משוגע, הוא גם לא רוצה שיחשבו שברסלבר הם משוגעים, והוא מחליט לשמור את זה בסוד. בעצם רבי ישראל דובוד עשר, יש פה עוד הרבה נקודות, יש פה סיפור ארוך, הוא נפטר בגיל 100 בערך, יש הרבה מה לספר, אני רק אספר ככה את הקטעים המשמעותיים. יש עוד כמה אירועים מכוננים, אבל בעצם עוד אירוע מכונן בחיים של רבי ישראל, זה בשנת 1957, נוצר קשר בינו לבין נשיא מדינת ישראל לעתיד, הוא לא נשיא באותה תקופה, זלמן שזר חובב חסידות. אחד האנשים שהוא נמצא איתם בקשר בירושלים, זה עוד דמות מאוד מעניינת בברסלב, רב מאיר אנשין, שמוכר ספרים, וזלמן שזר, כמי שמתעניין בספרות, מגיע אליו, קונה ממנו, לאט לאט שומע ככה על חסידות ברסלב, נחשף לזה, ונוצר איזשהו קשר באיזשהו אירוע. אנשין מחבר, מכיר את זלמן שזר לרבי ישראל דובוד עשר, ומתחילה התכתבות ביניהם. רבי ישראל דובוד עשר נמצא בהתכתבות מאוד מאוד אינטנסיבית, מאוד ארוכה, עם זלמן שזר, שהמסר המרכזי בעניין המרכזי זה שהוא מנסה לספר לו ולקרב אותו לתורת רבי נחמן, ומדבר איתו דיבורים על רבי נחמן. ובאמת, אם יש משהו שמאוד מאוד מייצג את הדמות של רבי ישראל דובוד עשר, שהוא 100% רבי נחמן. הוא שרוף, הוא רק מדבר על רבי נחמן, כל בן אדם שהוא פוגש, הוא מנסה לקרב אותו לתורת רבי נחמן, מנסה לספר לו על כל הטוב, על כל הזה, שבהסתכלות שלי, סליחה. זה מאוד מאוד קשור לסיפור שלו, שהוא חיפש והוא זה, והוא מצא אור כזה גדול, הוא מצא את התורה כל כך גדולה הזאת, שהוא חייב להפיץ אותה הלאה, וכל בן אדם שהוא פוגש, הוא רוצה לקרב אותו, רוצה לחזק אותו, רוצה להכניס אותו לתוך העולם הזה. ובעצם גם את הכתבויות, שאני מאוד מאוד ממליץ לקרוא אותם, שבמשך כמה שנים הוא התכתב עם זלמן שזר, בשלב מאוחר יותר זלמן שזר, מיוזמתו, מוציא את הספרים האלה כספר, קורא לזה איבי הנחל, שאיבי זה ישראל בר עוד עשר, כאילו הפוך, והנחל זה הכינוי לרבי נחמן.
בעצם זלמן שזר מוציא את זה, אבל הוא נמצא בקשר מאוד מאוד טוב, והקשר הזה גם הוא מאוד מאוד משמעותי בסיפור חיים של רבי ישראל דוב עובדיה יוסף, כי בעצם רבי ישראל דוב עובדיה יוסף יש איזושהי כניסה לתוך הדרגים הכי גבוהים בפוליטיקה בישראל, קשרים שאחר כך הוא ינסה לנצל אותם גם כדי להפיץ את התורה, וגם כדי לעשות עוד כל מיני דברים שאנחנו נדבר עליהם עוד רגע, אבל בעצם הקשר הזה הוא קשר מאוד מאוד הדוק, קשר חברי, הדלת של זלמן שזר פתוחה, הוא אפילו עוזר לרבי ישראל דוב עובדיה יוסף עם עניינים כספיים, יש שם איזה עניין עם הדירה שלו, שרוצים לפנות אותו, כי העלו לו את השכר, וזלמן שזר מתערב ומבקש מבעל הבית שלו זה, אני לא יודע אם היום זה היה עובר ככה חלק, אבל זלמן שזר ממש מתגייס עבורו, הוא גם מתגייס עבור בית כנסת השול, הבית כנסת הגדול של חסידי בעצם במאה שערים, בעצם לא היה להם תקציב לסיים אותו, וישראל דוב עודסר פונה לזלמן שזר, שמצליח להביא תקציבים כדי לבנות את הבית כנסת, שאנחנו מכירים אותו עד היום, ובעצם יש להם קשר מאוד מאוד חברים, מאוד מאוד מעניין, בין שתי הדמויות האלה. רבי ישראל דוב עובדיה יוסף, אני חייב להגיד, באותה תקופה, אני מדבר בעצם עד שנות ה-80, שתכף אני אגיד מה קורה בשנות ה-80, בעצם עד שנות ה-80 רבי ישראל דוב עובדיה יוסף, הוא נחשב חסיד ברסלב מן המניין, עובד השם, יהודי עם תמימות ופשטות, עם שמחה גדולה, שבאמת מוצא חן ואפילו מקרב כל מיני דמויות גדולות לתוך ברסלב, אני אגיד שמות שאולי יגידו לחלקכם משהו, רב דוד שכטר, אבא של רב יעקב מאיר שכטר, שהיום הוא אחד מהרבנים הכי בולטים בברסלב, הכי חשובים, מתקרב דרך רב ישראל דוב עובדיה יוסף, רב בנימין זאב חשין, גם אבא של משפחת חשין שמאוד מאוד חשובה מפוספת בברסלב, הוא נחשב אחד מהחסידים הוותיקים, עובד השם מופלג, דברים מאוד מאוד רגילים, עד שמתחילים לקרוא הדברים המאוד מאוד לא רגילים, ואני חושב שכאן אנחנו בעצם הסיפור מקבל איזושהי תפנית, ובעצם רבי ישראל דוב עובדיה יוסף כבר מאוד מאוד מבוגר באזור שנות ה-90 שלו, נכנס לבית אבות, מכניסים אותו המשפחה לבית אבות, ושמה לא בדיוק ברור מה קורה וזה, אבל כמה אנשים, כמה בעלי תשובה מגלים אותו כמוצאי שלל רב, ובעצם מתחילים להגיע אליו ולקחת אותו ולסוע איתו למקווה ולסוע איתו לזה, וללמוד איתו חסידות ברסלב, והוא מתחיל לקרב אותם לחסידות ברסלב, ותוך כדי התקופה הזאת שמתקרבים אליו אנשים, פתאום הוא מגלה להם את הסיפור שיש איזשהו פתק, והפתק הזה פתאום הופך ומקבל מקום מאוד מאוד מרכזי, שבעצם אני עכשיו רוצה רגע לחזור לסיפור הזה של הפתק, יש בפתק כמה נקודות מאוד מאוד חשובות. אחד, המקום של רבי ישראל דוב עובדיה יוסף. פתאום, יש חסידות ברסלב כבר 150 שנה בתקופה הזאת, מקרבים אפילו ל-200 שנה, ורבי נחמן מברסלב מתגלה פעם ראשונה למישהו, וקורא לו תלמידי היקר. ולא רק שהוא קורא לו תלמידי היקר, הוא גם יורד אליו ומצליח להביא לו פתק. עכשיו, אני יודע שזה נשמע אולי קצת משוגע וקצת קצת מטולה על עניין שכאילו מישהו מקבל פתק, אבל כשמסתכלים קצת על ההיסטוריה היהודית, אז אנחנו רואים שיש עוד כמה פתקים, ואני אציין ככה ממש בקצרה, אני מרגיש שחרקתי מאוד במסגרת הזמן שחשבתי שהשיחה הזאת תהיה, אבל ככה זה כשמדברים על דמות שאתה כל כך מחובר אליה ואוהב אותה, אז אני אציין כמה פתקים שיש בהיסטוריה של העם היהודי. המקום הראשון שאנחנו פוגשים פתק שמגיע מהשמיים, זה כבר בספר מלכים, המלך יורם מקבל מכתב מאליהו הנביא, אולי אתם מכירים את השם, מכתב מאליהו, אבל הפתק הזה מגיע אחרי שאליהו הנביא נפטר, וכבר במקום רש"י אומר שהפתק הזה הגיע, אליהו כתב אותו אחרי שהוא עלה לשמיים. נכון שיש מפרשים שמפרשים את זה בדרך יותר הגיונית, אבל אני אומר כבר בהיסטוריה היהודית, כבר מספר מלכים, המלך יורם, לפי המסורת מקבל מכתב מהשמיים. יש לנו עוד כמה מקומות בתלמוד, כבר בגמרא, שמסופר שחכמים חלקו על איזושהי שאלה, לא ידעו את התשובה, וירד להם פתק מהשמיים ונתן להם, ואולי הדוגמה הכי מפורסמת זה שהתפילה, ברוך שאמר שאנחנו אומרים כל בוקר בתפילה, לפי המסורת הגיע לחכמי הכנסת הגדולה מהשמיים. אז העניין הזה שפתק מגיע מהשמיים הוא אומנם עניין מאוד מאוד חריג, אבל זה לא הפעם הראשונה שאנחנו שומעים על דבר כזה. בכל מקרה אנחנו חוזרים, ובעצם אותם חבורה של חוזרים בתשובה שמגלים את רבי ישראל, רואים את הפתק הזה ואומרים, הנה, יש פה כמה עניינים, יש פה גם מתח מאוד משיחי בתוך הפתק, שכתוב עליך, אמרתי, האש שלי תוקד עד ביאת המשיח, בעצם זה אומר שרבי ישראל יש לו איזשהו תפקיד בביאת המשיח, העניין הזה של הנה, נח, נחמן, נחמן מאומן, שזה בעצם, מה זה בעצם הדבר הזה, ואז
זה לא קורה בתקופה הזאת, זה קורה כבר קודם, שבעצם מחברים את העניין של נחמן מאומן לקטע שמובא כבר בספר הזוהר, ואחר כך רבי נחמן מברסלב מביא את זה בעיקר בתורה חטא עניינה, שזו התורה האחרונה שהוא אומר לפני המוות שלו, שבה הוא מספר שלעתיד לבוא יתגלה שיר שהוא שיר פשוט, כפול, משולש, מרובע, והנה יש לנו את הנה, פשוט, נח, כפול, נחמה, משולש, נחמן, מרובע, ובעצם רבי ישראל אומר, הנה, זה השיר שהולך להתגלות לעתיד לבוא. ועכשיו, שאני כבר זקן, עכשיו הגיע הזמן לחשוף את הסוד הגדול הזה, את הפתק הזה, שבעצם בתוכו התגלה השיר הזה שצריך להתגלות לעתיד לבוא, ולכן אנחנו צריכים להפיץ אותו בכל מקום. בעצם השם של רבי נחמן, התורה של רבי נחמן, רבי נחמן מברסלב, כל הדבר הזה, זה מה שצריך להתגלות לעתיד לבוא, וזה מה שצריך להפיץ בכל מקום, ביתר סט, וממש רבי ישראל אומר, ברחבים, ולכתוב את זה בצמתים, את השיר הזה, כי זה השיר שמתגלה לעתיד לבוא, וככל שנפיץ אותו, ככה נקרב את הגאולה, ובעצם זה מה שקורה, בעצם מה שאנחנו רואים היום, את כל ענן נחמד בכל מקום, ואת השירים, ואת הריקודים, ואת כל התופעה הזאת, התופעה הזאת היא בעצם הבסיס שלה, זה בפתק הזה, הבסיס של זה, היא בתוך, היא אצל רבי ישראל דוב אודסר, שלמעשה מקבל על פי המסורת ועל פי האמונה של התלמידים שלו את הפתק הזה מרבי נחמד, שבו הוא מגלה לו את סוד הגאולה. ובעצם עכשיו התפקיד שלהם זה להפיץ את הספר, להפיץ את הגאולה, ובכלל להפיץ את התורה של רבי נחמד מברסלב, כי היא המפתח לגאולה. עוד נקודה מאוד מאוד מעניינת ודומיננטית בתורה של רבי ישראל, ובכלל של החסידים שלו סביב הפתק, זה באמת העניין ש... שהגילויים הכי גבוהים מגיעים מעקבות נפילה. זה דברים שכבר נמצאים בתורה של רבי נחמן, שהנפילה היא תכלית העלייה, אבל בעצם הנה, אני נפלתי בי"ז בתמוז, אני לא התעניתי, ובתוך הנפילה הזאת, הדברים הכי גדולים קרו, והדבר הזה מתחבר לעניין של אין ייאוש, והעניין הזה מתחבר לעניין של השמחה, וגם העניין של התמימות והפשטות, שאני חושב שאלה הנקודות הכי דומיננטיות בדמות ובאישיות של רבי ישראל דוב אודסר, זה גם העניין של התמימות והפשטות, כי הנה, אמרו לו הרבה אנשים, הפתק הזה מזויף, הפתק זה, ובאמת בברסלב יש עניין של להיות בתמימות ופשטות, והוא מקבל את זה כמו שזה, ואפילו יש איזשהו ניסיון להוכיח שהפתק זיוף או אמיתי, ורבי ישראל אומר לאחד התלמידים, אחד החבר'ה שהתקרבו אליו, הקדוש ברוך הוא תמיד משאיר לנו בחירה, ותמיד יהיו אנשים שלא יאמינו, ותמיד יהיה זה, ואנחנו צריכים פשוט להאמין כמו שזה. ובעצם התפיסה והמקום של רבי ישראל זה שהנפילה היא השורש והאפשרות לצמיחה הכי גדולה, ולהיות בתוך המציאות הזאת בתמימות ופשטות, ולקבל ולהתבטל באופן מוחלט לרבי נחמן מברסלב, שזה גם מתחבר לעוד משהו שבעיניי הוא מאוד מאוד מעניין ומאוד דומיננטי, זה שהננחים, החבר'ה שסביבו, לא רק הננחים, תלמידים שלו, יש להם רתיעה והתנגדות מאוד מאוד גדולה לרבנים. אני חושב שהיום זאת הקבוצה הדתית היחידה אולי שלא מקבלת סמכות, לא מקבלת היררכיה, והדברים האלה מגיעים כבר, עוד פעם, מתוך דבריו של רבי ישראל עצמו, שבעצם אמר, כל מקום שתמצא רבנים, תמצא כסף, תמצא כוח, תמצא כבוד, יש שם המון המון שקר, ואנחנו צריכים להתרחק מזה. יש לנו את רבי נחמן מברסלב, הוא הדבר היחיד שאנחנו יכולים לסמוך עליו ולקבל ב-100%, ובעצם הוא אומר, שוב, מתוך הדברים שאמרנו קודם, אם הגאולה תלויה ברבי נחמן מברסלב, אז כל מה שצריך לעשות זה לא להפריע לזה לקרות. כל רב שמדבר, כל רב שלוקח לעצמו סמכות, כל דמות שלוקחת לעצמה זה, בעצם מסתירה את האור הגדול הזה שכבר יצא החוצה, הוא כבר פורץ החוצה, ולכן יש התנגדות ותקיפות מאוד מאוד גדולה של כל תלמידי רבי ישראל נגד כל דבר שמדיף ממנו ריח של פריסום, של רבנות, של זה, והיום הקבוצה ואותם תלמידים שלו, אין להם שום רב, אין להם שום מנהיג, גם רבי ישראל דוב אודסר, הם לא רואים אותו כרב במובן הקלאסי של הדבר. באחד האירועים המעניינים שקורים סביב ההפצה של הפתק, זה שבעצם מראיינים את רבי ישראל דוב אודסר בטלוויזיה, יש ערוץ חדשות אחד, יש ערוץ חדשות אחד שבעצם מפרסם את הסיפור הזה של הפתק, ושם ברעיון רבי ישראל אומר, שואלים אותו משהו, והוא אומר, בברסלב אין גדולים ואין קטנים, כולם חברים. וגם הדבר הזה נעוץ כבר שורשיו ברבי נחמן, שלפי המסורת הברסלבית, הוא אומר, אני רוצה שיהיו לי תלמידים
שיעשו תלמידים. אין יותר רבנים בבסל, ובסל אף פעם לא היה רב, לא היה אדמור, לא היה מנהיג, ורבי ישראל לוקח את זה צעד קדימה ואומר, כולם פה חברים, הוא לא נוהג בהיררכיה עם החברים שלו, הם לא קוראים לו הרב, ובעצם הוא חי באיזשהו שוויון, והוא בעצם מייצר איזושהי סביבה שוויונית שכולה מתבטלת כלפי רבי נחמן ותורת רבי נחמן, מתוך תפיסה שהנה הגאולה כבר הגיעה, רק צריך לתת לה לקרות, רק צריך להפיץ את הבשורה הגדולה, והדברים כבר יקרו מאליהם. יש עוד המון המון דברים להגיד על רבי ישראל, אני מרגיש שדילגתי על מלא, ואני בכל מקרה מרגיש שדיברתי הרבה יותר מהזמן שהוקצב לי, אז אני ממש מקווה שככה קיבלתם איזושהי טעימה מדמות ממש ממש נפלאה ופלאית, שחיה עד ממש לא מזמן, וכמו שאמרתי, בעיניי מייצגת את הסיפור של חסידות ברסלב, מחסידות קטנה ושולית ונרדפת, ממש מוקצה, עד למשהו גדול, שהיום יש אפילו שיר של הלהקה תקווה 6, שאומרים נחמן מאומן זה הכי ישראלי, כי באמת נחמן מאומן זה אחד הדברים הכי ישראלים, שכולם מכירים את זה, כולם הולכים עם זה, וזה באמת נפלא ומדהים לראות איך החסידות הזאת עברה את מה שעברה, ואיך רבי ישראל עבר את מה שהוא עבר, ובאמת שהסיפור שלו מייצג את התורה הזאת, את החסידות הזאת. אז כמו שאמרתי, אני מרגיש שיש עוד המון המון על מה לדבר, כמו איך הדמות שלו הפכה להיות משיחית אצל חלק מהתלמידים, אבל נראה לי שנעצור כאן, אז שהדברים יהיו לעילוי נשמת רבי ישראל דב אודסר, ושיהיה לכולנו שבוע טוב ורק טוב. תודה רבה.